כשאתם נכנסים לעשות רכישה מתוך אתר אינטרנט, לפעמים בשלב התשלום אתם תראו שהפרטים שלכם, כולל כתובת, כבר מוזנים בתוך האתר. זה קורה בגלל שהדפדפן זוכר את הפרטים שלכם ורוצה לחסוך לכם זמן על ידי זה שהוא ימלא את הפרטים באופן אוטומטי כשאתם נכנסים לעשות רכישה. זה לא קשור לאתר אינטרנט, זה קשור לדפדפן שלכם. לאתר אינטרנט שלנו אין שום דרך לדעת מה הכתובת שלכם. אלא אם כן אתם פותחים חשבון באתר ומבקשים מהאתר לשמור את הפרטים שלכם. כדי שהאתר ישמור את הפרטים שלכם, אתם צריכים להתחבר לאתר עם שם משתמש וסיסמה. ההדרכה הזאת מתייחסת למי שאין שם משתמש וסיסמה לאתר. אם אתם רוצים לשנות את הכתובת שמופיעה מכל סיבה שהיא, כל מה שצריך לעשות זה לסמן את הפרטים הקיימים ולכתוב במקומם את הפרטים החדשים. יש גם אפשרות להוסיף כתובת נוספת אם אתם עושים את הרכישה ואתם רוצים שהכתובת שלכם תופיע, אבל המשלוח צריך להתבצע למקום אחר. כל מה שעושים זה ללחוץ על משלוח לכתובת אחרת, וכמו שאתם רואים נפתח טופס חדש שאפשר למלא. אותו דבר אפשר לעשות גם בפייפל. אם אתם רוצים לשלם באמצעות פייפל, לוחצים על הכפתור ואתם רואים שהדפדפן שלי זוכר את הפרטים שלי. גם כאן בפייפל אפשר לסמן את השדות שאנחנו רוצים לשנות, למחוק, לכתוב מחדש. רק שימו לב שהכתובת בפייפל זה כתובת לחיוב ולא כתובת למשלוח. כמו כן, שימו לב שאם אתם משנים את השם בפייפל, עלול להיות לכם בעיה, כי הפייפל הוא אמור להיות על שמכם ולא על שם מישהו אחר. אם יש לכם שאלות או שנתקלתם בקושי, צרו איתנו קשר דרך הטופס יצירת קשר באתר ונשמח לעזור.